דימונה נה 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 נה. נו, אז מה אומרת על גרעין דימונה? וואלה אחותי, חשבתי ללכת לבדוק. וואי וואי, נשמע שזה גרעין מדהים, חבל לך על הזמן. דירות מטורפות, קומה שמינית ברג'ואן, עם הנוף של המדבר, אלה ההרפאות כולן. גם במלחמה, הגרעין פה על רמה. אורייתות במתנ"ס, יש וגים בדירות. המשפחות חמות, נערכות בשבתות. כל שבוע מדרשה יוצאות פה באורות. ורעות המדהימה שתמיד לנו זמינה. הסיירת רק התחילה, התחלנו וזה כבר כל כך ברור. בא לגרעין דימונה, גרעין פצצה ולא בגלל הכור. גרעין דימונה, גרעין פשוט איכות של הסמכות. נהנות פה מכל שנייה, סוגרות ים שבתות. יש חתולות, גמלים רוחות וחם פה ברמות. לקו 4 תמיד רצות, העיר פה מרימות. יש פה אופציות, תיכון צבר זהות, כאן ביוציות. אורי יסודי קשישות מועדוניות, על מכון חוץ והקומונה נהנות פה. יאללה שאלו אם יש חתן, עניתי עוד לא. הבנות פה מדהימות, כל היום הן רק יוזמות. בימים, בלילות מארגנות פה הפעלות. דקן גרעין המושלמות, להכל הן דואגות. בגרעין דימונה יש תמיד מה לעשות. הסיירת רק התחילה, התחלנו וזה כבר כל כך ברור. בואו לגרעין דימונה, גרעין פצצה ולא בגלל הכור. גרעין דימונה, גרעין פשוט איכות של הסמכות. נהנות פה מכל שנייה, סוגרות ים שבתות. יש חתולות, גמלים רוחות וחם פה ברמות. לקו 4 תמיד רצות, העיר פה מרימות. גרעין דימונה, עזבי הכל ובואי לדרום. בחינם, נוסעות באוטובוסים כל היום. יש תדמרי וכל היום בגודה מבלות. אומר אדם, תראה לי איפה יש פה רכבות. אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע, דימונה לדרום. מה את עושה לי? אז יאללה, למה את מחכה? תסגרי פה כבר שנה, כי רק בדימונה יש כזאת אווירה. חזרת, אתה אחוז בשיגעון, אתה תופס רכבת, נוסע